שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם הגדרנו ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים עבור מטריצה. עכשיו, צעד הבא לקראת החישובים. בואו נתחיל. הפעם אנחנו צריכים להיזכר בתיאוריה עבור מטריצות. אתם תראו שזה בדיוק אותו דבר, רק T מתחלף ב-A, V מתחלף ב-Fn. השאר יישאר אותו דבר. בואו נראה. A מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים בשדה F. וקטור V שונה מ-0 ב-Fn נקרא וקטור עצמי של A אם קיים סקלר למדה בשדה, כך ש-AV שווה למדה V. הסקלר למדה נקרא ערך עצמי של A המתאים לוקטור העצמי V. והנה התיאוריה. A נקראת לחסינה אם היא דומה למטריצה אלכסונית. עבור למדה ערך עצמי הפעם של A, V למדה שזה כל הוקטורים ב-Fn, כך ש-AV שווה למדה V, כולל את כל הוקטורים העצמיים, כולל וקטור 0 שמקיים את התנאי A כפול 0 שווה למדה 0. אז V למדה הוא תת מרחב של Fn והמימד שלו נקרא הריבוי הגיאומטרי של למדה. למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של A אם ורק אם A לא הפיכה. המרחב העצמי של למדה שווה 0 הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה 0. וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים ליניארית, וראינו את משפטי הלכסון A לחסינה אם ורק אם קיים בסיס של Fn המורכב כולו מוקטורים עצמיים, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n. בשיעור הזה נכיר מושג חדש, שיקדם אותנו עוד צעד אחד קדימה למציאת ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים של מטריצה. אבל לפני זה, הנה מוטיבציה. אז יש לי מטריצה A ריבועית n על n עם איברים בשדה F. מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים V שונה מ-0 ב-Fn וסקלר למדה בשדה, כך ש-AV שווה למדה V. זה מה שאנחנו מחפשים. זה כאילו שיש לנו פה משוואה אחת, AV שווה למדה V, משוואה אחת עם שני נעלמים, V ולמדה. גם למדה לא ידוע, גם V לא ידוע, שני נעלמים ומשוואה אחת. לכאורה חסר נתון בשביל להתמודד. כשיש לי שני נעלמים, אני רוצה שני נתונים. יש לי פה נתון אחד, AV שווה למדה V, אבל שני נעלמים, למדה ו-V. מה עושים? הסוד או הנתון הנוסף שלא כתוב כאן, כתוב בעצם בהגדרה. V שונה מ-0. העובדה ש-V שונה מ-0 זה הנתון הנוסף שיסגור לנו פה את כל הפינות למציאת V ומציאת למדה. בואו נראה איך זה עובד. אז בואו נעשה עכשיו חשבונות, עכשיו שאנחנו יודעים את כל הנתונים. מה נתון לי? נתון לי ש-AV שווה למדה V. דבר ראשון שאנחנו נעשה, שזה מאוד מאוד טבעי לעשות, אנחנו נעביר אגפים. אתה מציע לנו להעביר את למדה V. נכון, מאוד טבעי להעביר את למדה V לצד שני לקבל AV מינוס למדה V שווה 0. אבל מסיבות שנבין בהמשך, אני אעביר אגפים דווקא את AV. אז העברתי את AV לצד שני, לכן הוא עם סימן מינוס, אבל את מושא הנוסחה, למדה V מינוס AV, כתבתי כרגיל בצד שמאל. אז עכשיו המשוואה שלי היא AV מינוס למדה V שווה 0. מה הדבר הטבעי בא לעשות? ברור. הנה V והנה V, גורם משותף. לכן בואו נוציא גורם משותף את V. אתה אומר שישאר למדה מינוס A? מה אתם חושבים? אם אני מוציאה את V החוצה לצד ימין, האם יישאר לי בצד שמאל למדה מינוס A? הרי יוצאנו V החוצה. זהירות. A זו מטריצה, אבל למדה שייך ל-F. למדה הוא סקלר. אם אני משאירה למדה מינוס A, יש לי פה סקלר פחות מטריצה. וואו, זו ממש בעיה. את זה אנחנו לא יודעים לחשב. זהירות, זה לא מה שישאר לנו. כי שימו לב, V הוא וקטור עמודה, זו בעצם מטריצה מסדר n על 1. ולכן אני תמיד יכולה לשים פה גם את המטריצה I. כשנוציא V החוצה, תישאר פה מטריצה. מהי המטריצה שנשארת כש-V יוצא? נכון, תישאר המטריצה I. אם יהיה כתוב פה למדה IV,
למדה IV זה למדה V, לא צריך לכתוב את I. ולכן כשאנחנו מוציאים V החוצה, אין לנו ברירה לכתוב את I, שבדרך כלל אנחנו לא כותבים. למדה I מינוס A, זה מה שנשאר. זהירות, כי זו נקודה קצת מבלבלת. אז מה יש לנו פה? נשארנו עם למדה I מינוס A כפול V שווה 0, ושימו לב, V יצא לצד ימין. למה? הוא כופל את A מצד ימין, והוא כופל את למדה בצד ימין. נכון, למדה הוא סקלר, יכולנו אולי לשים את V בצד שמאל, אבל זה לא היה מתאים לנו לכאן, ולכן אנחנו מקפידים על הכיוונים, כי אלו מטריצות ואין חוק חילוף בכפל. למדה V יכול לצאת רק לצד ימין. עכשיו בואו נמשיך. אז מה קיבלנו? קיבלנו מערכת משוואות ליניארית, הומוגנית, ריבועית, למדה I ריבועי, A ריבועית, הכל פה ריבועי, מערכת משוואות, מטריצה כפול וקטור שווה 0. מטריצת המקדמים שלנו במערכת ההומוגנית היא למדה I מינוס A. מערכת משוואות ליניארית הומוגנית עם מטריצת מקדמים עם שם טיפה ארוך, למדה I מינוס A. זו מטריצת המקדמים. עכשיו, מה אנחנו מחפשים עבור המערכת ההומוגנית הזו? זכרו ש-V הוא נעלם, אנחנו לא יודעים מי זה V. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים ש-V שונה מ-0, לכן אנחנו רוצים שלמערכת ההומוגנית הזו יהיה פתרון V לא טריוויאלי. דרוש פתרון V לא טריוויאלי, שונה מ-0. רגע, מתי למערכת משוואות ריבועית יש פתרון לא טריוויאלי? זה קורה אם ורק אם, זוכרים את משפט השקולים, מטריצת המקדמים, שבמקרה שלנו קוראים לה למדה I מינוס A, היא לא הפיכה. מטריצת המקדמים לא הפיכה? מתי זה קורה? גם את זה אנחנו יודעים. זה קורה אם ורק אם הדטרמיננטה שלה שווה ל-0. וואו, תראו איך כל החומר, טוב, לא כל, אבל הרבה מאוד מהחומר שלמדנו בפרקים הקודמים, באים לידי ביטוי בנושא הזה של חיפוש אחר למדה ו-V. יש לנו מערכת משוואות ליניארית, יש לנו מטריצות, מערכת הומוגנית, פתרונות של מערכת הומוגנית, מטריצות הפיכות, דטרמיננטים. כל זה מתכנס ביחד בשביל למצוא את למדה ו-V. אם כך, הגענו למסקנה שבשביל למצוא למדה ו-V, אנחנו זקוקים למטריצה, למדה I מינוס A, שהדטרמיננטה שלה שווה ל-0. עכשיו, בואו נחשוב רגע, מה זה דטרמיננטה של למדה I מינוס A? כשנחשב את הדטרמיננטה הזו, מה נקבל? כשאנחנו מחשבים דטרמיננטה, מה אנחנו עושים? כופלים ומחברים את האיברים במטריצה. במטריצה שלנו יש איברים, מספרים שמגיעים מהמטריצה A, ויש לנו את האות למדה, איזשהו פרמטר לא ידוע, למדה, שגם הוא משתתף בחיבור ובכפל. אם כך, מה נקבל כשנכפול ונחבר מספרים ולמדות? 7 כפול 2 יצא 14, אבל 7 כפול למדה יצא 7 למדה. ואם פתאום אני אעשה 7 למדה כפול 2 יהיה לי 14 למדה, אבל אם אני אעשה 7 למדה כפול 2 למדה, מה אני אקבל? 14 למדה בריבוע. אז יש לנו ביטויים כאלה, ואנחנו מחברים וכופלים מספרים ולמדות. מה מקבלים? אני מקווה שאתם מרגישים את זה. מקבלים פולינום. נכון, פולינום חדש נולד. אנחנו מחפשים למדות ווים. בחיפוש שלנו פתאום נולד לנו פולינום חדש. לפולינום הזה קוראים הדטרמיננטה של למדה I מינוס A. מה עושים כשמישהו נולד? נכון, נותנים לו שם. מיד ניתן לפולינום הזה שם, ואז נדע להמשיך הלאה. מה זה הלאה? מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים שהפולינום יהיה שווה ל-0. במילים אחרות, הערכים עצמיים שאנחנו מחפשים יקיימו למדה I מינוס A דטרמיננטה שווה ל-0. כלומר, פולינום שווה ל-0. מה זה אומר? נכון, זה למצוא שורשים של פולינום. הנה, גם את זה יש לנו פה. פולינומים זוכרים שלמדנו. למצוא שורשים, זוכרים שלמדנו. הנה, נולד לנו פולינום,
ואנחנו זקוקים לשורשים שלו. איזה מזל שכבר למדנו את כל הדברים האלה. שורשי הפולינום יהיו הערכים העצמיים שאנחנו מחפשים, אבל זה יבוא עוד טיפה קדימה. כרגע בואו נתרכז בפולינום שנולד כאן וניתן לו שם. אז הנה ההגדרה. A, מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים בשדה F. הדטרמיננטה, F למדה ששווה לדטרמיננטה, F של למדה ששווה לדטרמיננטה של למדה I מינוס A, הדטרמיננטה הזו היא פולינום עם משתנה למדה ונקרא, למה זה פולינום? כבר הסברנו. איך הוא נקרא? הנה השם שלו. הפולינום האופייני של A. שימו לב שיש פה ה' הידיעה. קצת רומז על העובדה שיש רק פולינום אחד כזה. אנחנו עוד ניגע בנקודה העדינה הזו. הפולינום האופייני של A. בואו נראה דוגמה. מצאו את הפולינום האופייני של המטריצה A ששווה ל-2, 4, מינוס 2, מינוס 7. מטריצה 2 על 2, מחפשים פולינום אופייני. מה נעשה? כתוב לי פה. הפולינום האופייני זה הדטרמיננטה של למדה I מינוס A. בואו נכתוב את זה. F למדה שווה דטרמיננטה למדה I מינוס A. בואו נציב פנימה את המטריצות. למדה I זה למדה 0, 0 למדה, מינוס A. 2, 4, מינוס 2, מינוס 7. רוצים לחשב דטרמיננטה של סכום, קודם צריך לחבר ואז לחשב דטרמיננטה. אז בואו נחבר, יש לנו דטרמיננטה של למדה מינוס 2, 0 מינוס 4, זה מינוס 4, 0 מינוס מינוס 2 זה 2, למדה פחות מינוס 7 זה למדה ועוד 7. זו הדטרמיננטה. טוב, אנחנו יודעים לחשב דטרמיננטה, במקרה הזה מאוד פשוט, 2 על 2, מקבלים למדה מינוס 2 כפול למדה ועוד 7, מינוס 4 כפול 2 שזה מינוס 8. נפתח סוגריים, נכנס איברים ונקבל למדה בריבוע ועוד 5 למדה מינוס 6. כלומר, הפולינום האופייני של המטריצה A הזאת הוא למדה בריבוע ועוד 5 למדה מינוס 6. הנה דוגמה מספר 2. עכשיו כבר יש לנו מטריצה 3 על 3. מה אנחנו רוצים? למצוא את הפולינום האופייני. שוב נעשה את אותו דבר. F של למדה שווה ללמדה I מינוס A. הפעם נציב את A הזו ושימו לב שהפעם ה-I זה I3. I זו המטריצת היחידה בסדר המתאים. מאחר ו-A 3 על 3 גם I 3 על 3. והנה מה אנחנו מקבלים. למדה I, כש-I 3 על 3, זאת המטריצה הזאת. ממנה צריך להחסיר את A ולחשב דטרמיננטה. כשאנחנו מבצעים את החיסור, שימו לב מה קורה. באיברי האלכסון יש לנו פה למדה. צריך להחסיר את 1, את 2 ואת מינוס 6. לכן, באלכסון אנחנו עושים למדה פחות האיבר של A. מה קורה מחוץ לאלכסון? מחוץ לאלכסון, פה ופה, תמיד יש לנו אפסים, ולכן יש לנו 0 פחות האיבר של A, ולכן שימו לב מה מקבלים. באלכסון, למדה פחות האיברים, למדה פחות 1, למדה פחות 2, למדה פחות 6. הנה. מה קורה מחוץ לאלכסון? זה 0 פחות, ולכן מחוץ לאלכסון צריך להחליף את הסימנים של המספרים. 2, 5 הופך למינוס 2, מינוס 5. 0 נשאר 0, 6 הפך למינוס 6, 0 נשאר 0 ומינוס 2 הפך ל-2. זהירות לא להתבלבל. למדה פחות איבר מהאלכסון, מחוץ לאלכסון, לשנות את הסימנים של כל המספרים מחוץ לאלכסון, כי זה 0 פחות. זהו, עכשיו צריך לחשב את הדטרמיננטה. מזל, יצא לנו דטרמיננטה קלה, כי שימו לב לעמודה הראשונה, העמודה שאנחנו הכי אוהבים לראות כשמחשבים דטרמיננטים. אז הנה, בואו נחשב לפי העמודה הראשונה, יש לנו למדה מינוס 1 כפול רק מינור 1, למדה מינוס 2 מינוס 6, 2 למדה פלוס 6, הנה. תעשו את החשבון, למדה מינוס 1, וזה צריך לכפול, למדה מינוס 2 כפול למדה פלוס 6, מינוס 12. והנה, למדה מינוס 1 נשאר פה, כאן פתחנו סוגריים, ומינוס מינוס 12 זה פלוס 12 מפה. שוב, בואו נכנס איברים, למדה מינוס 1, נשאיר אותו כאן. נכנס איברים רק של הביטוי בתוך הסוגריים,
והנה מה קיבלנו, למדה מינוס 1, למדה בריבוע ועוד 4 למדה, בואו נוציא למדה החוצה ונקבל למדה, למדה מינוס 1, למדה פלוס 4. אתה אומר ששוב מעלת הפולינום היא n. שימו לב, בדוגמה הקודמת הייתה מטריצה 2 על 2 והפולינום יצא ממעלה 2. הפעם יש לנו מטריצה 3 על 3 והפולינום יצא ממעלה 3. הבחנת בעובדה הזו. מה אתם חושבים? זה במקרה? אני מקווה שאתם חושבים שלא. ברור שלא, אבל על זה נדבר בהמשך. והנה לנו עוד מטריצה בדוגמה 3. הפעם המטריצה קצת יותר מסובכת. נצטרך לעשות חשבונות שיהיה נוח לעבוד. בואו נראה. כמובן רוצים למצוא פולינום אופייני, מתחילים אותו דבר, f של למדה שווה למדה i מינוס a, והפעם זכרו, אנחנו כבר יודעים מה יוצא, נכתוב ישירות את המטריצה. יש לי למדה פחות איבר באלכסון, לכן באלכסון יש לי למדה מינוס 1, למדה פלוס 5, למדה מינוס 4. מחוץ לאלכסון לשנות את כל הסימנים. מינוס 3, 3 הפך ל3, מינוס 3. ה3 כאן וה3 כאן הפכו שניהם למינוסים, ו6 מינוס 6 הפך למינוס 6, 6. לא לשכוח את הסימנים, לשנות בכל האיברים מחוץ לאלכסון. זהו, עכשיו צריך לעשות חשבונות. אנחנו רוצים לחשב, וזכרו, אנחנו נדבר על זה לעומק, אבל בסוף, כשיש לנו פולינום, מה אנחנו מחפשים? שורשים. כדו למדה כרגע רמז לנו שכנראה נקבל פה פולינום ממעלה 3. למצוא לו שורשים עלול להיות עבודה ארוכה וקצת לא נחמדה. לכן נשאף לקבל פולינום מפורק לגורמים, בדיוק כמו שהיה לנו בשתי הדוגמאות הקודמות. טוב, בדוגמה השנייה, כי פולינום ממעלה 2, לא בעיה למצוא שורשים. כשהמעלה היא 3 ומעלה, אנחנו נרצה למצוא שורשים, נדאג לקבל פולינום שמפורק לגורמים, ויהיה לנו קל לראות את השורשים בעין. ולכן כדאי פה לעבוד בצורה חכמה. איך עושים את זה? בואו אני אראה לכם. אני צריכה לחשב את הדטרמיננטה הזו, ושימו לב, למדה נמצא פה בכל שורה וכל עמודה שאתם מצביעים, יש למדה. אי אפשר להיפטר ממנו. אני מסתכלת בשורה הזו, הנה למדה. אני מסתכלת בעמודה, הנה למדה. לא משנה איפה תסתכלו, למדה נמצא שם. ולכן צריך לעבוד בזהירות. הרעיון, זוכרים מה אנחנו רוצים לקבל? ראינו את זה בדוגמה הקודמת. עמודה עם איזשהו ביטוי, וכל השאר אפסים, או שורה כזו. לכן, בואו נחשוב טיפה קדימה. איזו פעולה נוכל לעשות כאן כדי לקבל את העמודה או השורה המיוחדת. בואו נראה כמה דוגמאות. נניח, אני בוחרת לחבר את העמודה השנייה עם העמודה השלישית. מה אני אקבל? למה לעשות את זה? 3 עם מינוס 3 ייתן לי 0. עוד אופציה תהיה. למשל, שורה ראשונה פחות שנייה. מינוס 3 פחות מינוס 3 ייתן 0. עוד אופציה. עמודה ראשונה ועוד עמודה שנייה, מינוס 6 ועוד 6 נותן 0. צעד אחד קדימה לקראת עמודה, עם ביטוי אחד וכל השאר אפסים, או שורה כזו. עוד אופציה יש לנו, עמודה ראשונה למשל פחות עמודה שלישית, כי מינוס 3 פחות מינוס 3 נותן 0. יש לנו פה הרבה מאוד אופציות. איך נבחר? נעשה את החשבון ונראה מה מתאים לנו. למשל, נניח הייתי בוחרת לעשות עמודה שנייה ועוד עמודה שלישית. מה הייתי מקבלת? 3 פחות 3, 0, מצוין. למדה ועוד 5 פחות 3, למדה ועוד 2. בואו נראה מה נקבל עכשיו. 6 ועוד למדה מינוס 4, 6 ועוד למדה ועוד 2. פה למדה ועוד 2, פה למדה ועוד 2, לא בעיה לקבל את האפס הנוסף שחסר לנו. יהיה לנו פה 0, פה ביטוי, פה 0, שווה לי. בואו נראה עוד אופציה כזו. נניח הייתי בוחרת לעשות שורה ראשונה, פחות שורה שנייה. מינוס 3 עם המינוס 3 היה מתאפס, שווה לי. בואו נראה מה יוצא. למדה מינוס 1 פחות מינוס 3 זה למדה פלוס 2. זה מתאפס. עכשיו הכל תלוי מה יוצא פה. אם יוצא פה משהו נוח, אפשר. יוצא משהו לא נוח, נחפש אופציה אחרת. שוב, למדה מינוס 1 פחות מינוס 3, למדה פלוס 2. 3 פחות למדה פלוס 5, מינוס למדה מינוס 2. למדה פלוס 2. מינוס למדה מינוס 2, מצוין. כשנחבר זה מתאפס, שווה לנו. אז הנה אתם רואים, יש כל מיני אופציות. תבחרו משהו שיקדם את החשבון בצורה נוחה. מה זה אומר לקדם את החשבון? שורה או עמודה שיש בה ביטוי אחד וכל השאר אפסים. למה ביטוי? כי סביר להניח שאת הלמדה
היא תישאר שם, לא תוכלו להיפטר ממנה. לכן אמרתי ביטוי ולא מספר. אם כך, מכל האופציות שיש לנו במקרה הזה, מה האופציה שאני בחרתי? בואו נראה. C1 מקבל C1 ועוד C2. לעמודה הראשונה אני אחבר את העמודה השנייה במטרה שמינוס 6 עם 6 יהפוך ל-0. בואו נראה לאן זה מוביל. הנה ה-0. למדה מינוס 1 ועוד 3 זה למדה פלוס 2, מינוס 3 ועוד למדה פלוס 5 זה למדה פלוס 2, והנה שווה לי. מאוד קל לאפס את למדה פלוס 2 באמצעות למדה פלוס 2. לו הייתי מקבלת כאן 2 למדה ועוד 7, לא היה נוח לאפס 2 למדה ועוד 7 עם למדה פלוס 2, אז הייתי מחפשת פעולה אחרת. במקרה הזה יצא מאוד נוח. אם כך, מה הפעולה הבאה? ברור לנו. R2 מקבל R2 פחות R1, ושימו לב, שתי הפעולות האלה הן פעולות שלא משנות את הדטרמיננטה, ולכן כמו שאתם רואים פה, אין תיקונים. אז נעשה R2 מקבל R2 פחות R1, ונקבל, שורה ראשונה לא שינינו, שורה שנייה, למדה ועוד 2 פחות למדה ועוד 2, 0, למדה ועוד 5 פחות 3, למדה ועוד 2, מינוס 3, מינוס 3 זה 0. זהו, הנה העמודה שאנחנו מאוד אוהבים לראות כשמחשבים דטרמיננטה. בואו נחשב עכשיו לפי העמודה ראשונה. הנה C1. מה מקבלים? יש לי למדה פלוס 2, גורם שישאר כבר מחוץ הסוגריים. ומה יישאר לנו לכפול? למדה פלוס 2 כפול למדה מינוס 4 פחות 0. טוב, במקרה הזה יצא 0, ולכן מיד אנחנו מקבלים למדה ועוד 2, למדה ועוד 2, למדה פחות 4. נכתוב את זה יפה, נקבל למדה פלוס 2 בריבוע כפול למדה מינוס 4. ולכן הפולינום האופייני של המטריצה A הזאת הוא למדה ועוד 2 בריבוע, למדה מינוס 4. בעתיד, המאוד קרוב, כשנרצה לחשב שורשים של הפולינום, לא תהיה בעיה לחשב אותם, אנחנו כבר רואים אותם בעין. ולכן תשאפו תמיד לקבל חשבון שנראה ככה, פולינום כבר מפורק לגורמים. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נמשיך עוד טיפה עם התיאוריה, לאט לאט מוצאים את הערכים העצמיים והוקטורים העצמיים. תודה רבה.